שלום חברים, לפני שנתחיל בסרטון, אני אודה לכם אם תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ועל הוי, כדי לקבל עוד תכנים מאיתנו. אוקיי חברים, היום אנחנו נדבר על אטמי אוזניים חכמים. קצת רקע, כולנו יודעים שעם הגיל השמיעה שלנו הולכת ונחלשת, רובנו גם יודעים שהשתתפות במופעים ומסיבות רועשות, רק יאיצו את התהליך משמעותית. אין זה חייב להיות כך, ישנם אטמי אוזניים כמובן, אבל ישנם גם אטמי אוזניים חכמים יותר, כמו האירדייל. חברת אירדייל נוסדה מתוך קמפיין באתר מימון ההמונים קיקסטארטר, שם השיקה אטמי אוזניים מיוחדים יחד עם אפליקציה, כדי לאפשר לכם להגן על האוזניים מבלי לוותר על ההנאה. אז מה יש לנו היום? כמו שאתם רואים, אלו האטמים. זו הקופסה, אפשר לראות, רשום פה אירדייל, The Invisible Smart Earplugs for Live Music, כלומר, אטמי אוזניים חכמים למוזיקה חיה. רשום פה למטה, Comfortable and Discreet High Fidelity Reusable Hearing Protection. כלומר, הן נוחות, דיסקרטיות, איכות גבוהה, שימוש רב פעמי ומגנות על האוזניים. יש כמובן אפליקציה באפל סטור, גוגל פליי, מה עוד? Compact Aluminum Case and Companion Mobile App Included. כלומר, יש פה גם מין קופסה כזו, זה רק כמו גלולה מאלומיניום, שבה שמים את האטמים, היא שומרת עליהם, וזהו מקדימה. בצד לוגו החברה. מה יש לנו מפה? מאחור אפשר לראות עוד תכונות עיקריות, הם גם עברו על זה למעשה מקדימה. High Fidelity, Precise Noise Filtration, כלומר הוא מסנן רעשים בצורה מאוד מדויקת ואיכותית. Low Profile Design, High Transparency, יש לו פרופיל נמוך, כלומר הוא לא בולט. יש לו High Transparency, מה שאומר שהוא שקוף. רשום Soft Hypoallergic Silicone, כלומר הוא עשוי מסיליקון היפואלרגי. Compact Aluminum Case, מה שהיה רשום שם, קייס מאלומיניום. Companion App, מה שאומר שיש לו אפליקציה שאפשר להשתמש בה באייפון ואנדרואיד. Support a good cause, נדבר על זה בהמשך, הם גם תורמים לצדקה 5%. מהפה רשום Single Number Rating 200, כל מיני מספרים, לא יודע מה זה. NRR, Noise Reduction Railing, 11 דציבלים, מה שאומר למעשה, הוא מוריד לנו 11 דציבלים. מתי שמשתמשים בו כמובן. אוקיי, יאללה. מה אתם אומרים? נפתח? אני חושב שהגיע הזמן. יאללה. פותחים את זה מפה. קליק על אוטו. מה זה? מה זה? מה זה? Register here. מה אתה? מה רשום פה? יש פה חוברת. מה הולך פה? מה זה? מדבקה. אני לא יודע מה לשים אותה, אבל סבבה. מה עוד יש פה? יש פה כל מיני תכונות עיקריות, איך להשתמש בו, אני אעבור איתכם על זה בהמשך. מה יש לנו עוד פה? צאו החוצה כבר. אוקיי, הצלחתי להוציא את זה. צריך למשוך בכוח. בואו נוציא אותם. זה הקייס. זה האטמים. נעשה פה קצת סדר שיראה יותר טוב. הנה, תהיה פה בצד. אוקיי. מה יש לנו פה? זה הקייס. בואו נתחיל בקייס. וואלה, אלומיניום. ממש יציקה. נפתח אותו. וואה, עושה צלילים. אוקיי. כאן מכניסים את זה. נראה גם אטום למים, בגלל שיש פה מין גומי כזה. אוקיי. וו לה. יש פה וו. שימו על המפתחות, או מה שאתם רוצים. אוקיי, בואו נראות. אטמים. אלו האטמים. שקופים. מאוד. רכים. מאוד. וואו. נראה ממש עדין. והם אומרים שזה מאוד חזק גם. אני מתח את זה, הם מראים שזה חזק. הנה, אני מתח את זה בשיא הכוח. ולא קורה כלום. באמת אני מבטיח לכם, אני לא מתנהג בזהירות. זה עדיין חזק מאוד. אני לא מרחם עליהם. אני אנסה להרוס אותם אחת, קיבלתי בחינם.
תראו מה זה. כלום, לא נקרא. טוב, ננסה לחקור אותם לעומק, נראה אם אפשר בכלל לראות עם המצלמה כמו שצריך. אז מה שאתם רואים פה, עם זה, מוציאים אותו החוצה. זה נכנס פנימה, מה שיש לנו בו כמה הגנות. 1, 2 ו3. בנוסף, פילטר פה. יש פה הגנה מלכלוך, ויש מין פילטר שהוא בפנים, שהוא מנמיך את הדציבלים. קשה מאוד לראות את זה פה, אני אראה לכם את זה בתמונות שאני אציג על המסך. בהחלט מגניב. אוקיי. טוב, אני הולך להשתמש בהם ואני אספר לכם איך התרשמתי מהם. אז בואו נתחיל. לפי איגוד הבריאות הבינלאומי, 40% מכלל המתבגרים נמצאים בסכנה לפגוע באוזניים בגלל האזנה למקורות מוזיקה רועשים במיוחד. עוצמות קול של מעל 85 דציבלים עלולים לפגוע בשמיעה. לרוב מועדונים ומופעים משמיעים מוזיקה ברמות של 100 דציבלים ומעלה. במצב זה ללא הגנה, האוזן יכולה להחזיק מעמד רק 15 דקות לפני שתיפגע ללא אפשרות להשתקם. לכן, אם אתם עדיין רוצים ליהנות ממועדונים, הופעות, קונצרטים, או אפילו חתונה, עליכם להגן על האוזניים שלכם. כאן נכנסת חברת אירדייל לתמונה. האטמים הייחודיים של החברה קטנים, שקופים, דיסקרטיים ומתוכננים במיוחד להאזנה למוזיקה בתנאים רועשים. הם מתאימים לקלאברים, די-ג'יי, מוזיקאים, ברמנים וכל אחד אשר רוצה לשמוע ולהאזין בצורה ברורה ובטוחה בתוך מקום רועש במיוחד. האירדייל כולל מסנן רעש באיכות גבוהה אשר חוסם דציבלים מסוכנים מבלי להקריב את איכות הצליל, כך שניתן ליהנות מהמוזיקה ולדבר עם חברים תוך כדי שמירה על האוזניים. בנוסף, החברה כללה במוצר הגנה מפני שעוות אוזניים כדי לסתום את המסנן. העיצוב של האירדייל תוכנן להיות בפרופיל נמוך כדי לא לבלוט מהאוזן, אך עדיין קל להכניס ולהוציא אותו בלי בעיה בכלל. החומר של האטמים הוא סיליקון היפו-אלרגי רך וגמיש, כך שלכולם יהיה אפשרות לשים אותו בלי בעיה של גירויים מהאור. האלסטיות של הסיליקון תורמת לעמידות ולחיי מוצר ארוכים, ומפני שהוא שקוף הוא מקבל את צבע הגוף כאשר הוא באוזן. החברה פיתחה אפליקציה חינמית קטנה ונחמדה אשר מודדת בעזרת המיקרופון שבטלפון את עוצמת דציבלים בסביבה. כאשר לוחצים על לחצן הרקורד ניתן לראות על כמה דציבלים הטלפון מודד וכמה זמן ניתן לשהות במקום מבלי לפגוע באוזניים. כשלוחצים על כפתור Are you wearing eardial בתחתית המסך, האפליקציה תציג כמה זמן ניתן לשהות במקום כאשר משתמשים באטמים. אוקיי, ביצועים. כדי לבדוק את האטמים בסביבה הביתית שלהם, החלטתי לקחת אותם למועדון פיינשמקר אנד פישר, החתול והכלב לשעבר אשר בתל אביב. מאוד סקרן אותי לדעת כמה רועש המקום, אבל מכיוון שנכון לעכשיו, האפליקציה מכילה הגדרות רק לטלפונים פופולריים מאוד, כמו האייפון והגלקסי, אך לא בוואן פלאס שלי, לקחתי מחבר את האייפון שלו, התקנתי את התוכנה ומדדתי את הרעש. הפלא ופלא, המוזיקה אכן רועשת מאוד. האפליקציה מדדה 105 דציבלים. ללא אטמים, האפליקציה מודיעה ש5 דקות בלבד מספיקות כדי להתחיל לפגוע בשמיעה. ועם האטמים, 8 שעות ומעלה. אני שהייתי במקום, משהו כמו שעה, נהניתי מהמוזיקה, האטמים היו מאוד נוחים, ולאחר כמה דקות שכחתי שהם שם. החברים שלי לא שמו לב כלל שהאטמים עליי, ואפילו בסלפי שעשינו לא ראו אותם בכלל. כשיצאתי, הרגשתי מיד את ההבדל בין להיות עם או בלי אטמים. האוזניים שלי לא כאבו כמו פעם, הצלצולים נעלמו, המצב רוח העצבני שהיה לי בדרך כלל לאחר יציאה הפך לרגוע יותר. בנוסף, יכלתי להירדם יותר בקלות, מפני שלא היו לי צלצולים באוזניים. לסיכום, זה לא ממש משנה אם זה קלאבר, מהנדס סאונד, די-ג'יי או סתם אדם שנהנה לצאת למופעים. שמירה על השמיעה שלנו צריכה להיות בראש סדר עדיפויות. יש לנו רק זוג אוזניות אחד, ונזק הוא בלתי הפיך. אם אנחנו רוצים לצאת וליהנות ממוזיקה במקומות רעשים, עלינו להיות אחראים ולשים את המאוזניים. אין זה אומר שאנחנו צריכים להקריב את איכות הצליל או איך שאנחנו נראים. כל מה שצריך זה לשים אטמים, כמו האירדייל למשל. אטמים אלו מאפשרים לשמוע מוזיקה בצורה טובה, בטוחה ודיסקרטית. אני ללא ספק אמשיך להשתמש בהם, ולכן אני אמליץ עליהם בחום. וזהו חברים, מתחת לוידאו תוכלו לראות לינק
לאטמים, אפשר לקנות אותם באמזון למשל. ואם אהבתם את הוידאו, אל תשכחו לעשות לייק, תירשמו לערוץ, זה עוזר לנו מאוד. אז שלכם אחלה יום, יאללה ביי. Today's review is going to be on the EarDial earplugs made for loud events such as concerts. And I honestly couldn't be happier. I have a really small ear canal and these fit perfect. They are just absolutely perfect for my ears, which has been quite hard to find. I do have the downbeats and they're just too big. I got them because they had high reviews. I really couldn't tell you because they don't fit. However, the EarDial fits perfect, and I will show you for comparison later on in the video. So without further ado, I'll get into the box, and I did just put them back in the box so you can see how they come. EarDial does include the luminescent sticker. That is a very high quality sticker, and it glows. You barely have to put any light to it and it glows. But it comes, with everything you see here. And then it also has a pamphlet with it that gives you a lot of information. And I like the luminescent sticker. It makes it easier to find if it's in your pack. Even if you have it clipped in to your pack, it still makes it easier to see. So it comes with all this info, which is how to use, how to clean, general warnings, features, which I will definitely tell you a few things about that. It tells you you can, and I've never heard of this with any earplug, you can actually register at eardial.com/register, or you can just scan this little box, because they come with actually a 1-year guarantee, but if you register, it extends the guarantee to 5 years, which to me is just, I don't know, I've never heard of that. It also talks about a companion app, and the companion app, it is to tell you the approximate sound level that you're being exposed to and how long you can stay within that sound level exposure without risk of hearing loss. It also has a little switch in there that you can flip if you're wearing the EarDial plugs, and how long you can stay within that exposure with the plugs in your ears as well. It also has features, and I am reading this because I didn't want to miss it. Information about decibel scales, the noise dose formula, and then if you just go in and search EarDial in your app store, it's free of charge even if you're not an owner of the EarDial earplugs. So that is the informational package. The other thing that I think is really quite interesting about EarDial is that they're giving, I don't know if you'll be able to read that, they're giving 5% of their profits to charities on a mission against tinnitus and noise-induced hearing loss. Tinnitus is when you go home from a loud event and your ears are ringing. And unfortunately, that means that you've damaged your hearing at some level. So it's nice to be able to enjoy music without sacrificing the sound quality with plugs in your ears and protecting your hearing, because these things are they're amazing. So they've actually taken the initiative to make their earplug container a lot smaller, because the black one is actually the downbeats, which I'm not downing downbeats, I'm just comparison only. So the EarDial one is significantly smaller,
And it's comfortable in your pocket. You can clip it to your purse, your pack, your belt loop. I mean, anything that you have with you, you can clip it to. And it's small. It doesn't really get in the way. It's so tiny and compact. And actually quite discreet, too. And then the earplugs at the okay, so here is the downbeat, and here is your ear dial. And again, I'm not downing downbeat, I'm just using them for comparison purposes only. You can see the major difference in how much smaller these are. So if you have a really small ear canal, this is definitely the plug for you. They're very soft material. It's hypoallergenic, so if you have allergies, I don't think you really need to worry about that. They also put a little tab in here, so it's easy to hold on to when you're pushing it in, and also very easy to take it out. They're made of silicone, so like I said, they're really soft. They're highly transparent, so if you want it to be discreet, it actually will blend in with your skin. The noise filtration is it's a high fidelity, and it really is crazy that when you put them in, you can still hear people talking, you can still hear the music. It's just like somebody turned it down to a more comfortable level. It's pretty easy to get out. It stays in there very well, so you don't have to worry about losing that when you're wearing them. So I just wanted to do a quick review on the ear dial because I am blown away by them. They work so well, and they work very well for small ears, which when I reached out to the company, I've told them that if I found an earplug that could fit my teeny tiny ear canals, I would want to shout from the rooftops about it. Well, I'm shouting from the rooftops because this earplug is amazing, and it fits in a small ear canal.